רגע אחרי הפרידה המדוברת של בן זיני וטיילור מלקוב, הגענו לסט הצילומים לקמפיין לשוקו החדש של יולו. והפעם, בן זיני ממש לא לבד. תאמין לי, זה שוקו הכי טעים ששתיתי. תהיה משתי. לקמפיין הנחשק מצטרפת אליו לא אחרת מעינב זיני בת ה-44, אמא שלו. עוד צמד של אמא ובת שבלתי ניתנות להפרדה, הן מירי ואלין כהן, שגם מככבות בקמפיין. ואחרי פתיח שכזה, בואו נראה איך זה נראה על הסט. היום אנחנו מצלמות קמפיין ליולו, לשוקו החדש. קמפיין של אמא ובת, ואמא שלך. מסתבר שזה קמפיין. מסתבר שזה קמפיין. היא לא ידעה פשוט, אני עשיתי לה נוכלות. הודיעה לך באיזה ולוג, איך זה קרה? הבת שלי שלחה לי פרסום שהופיע שיש לי קמפיין, ואז הבנתי שקיבלתי קמפיין. איך השוקו, איך החוויה המשותפת יחד? השוקו נדיר, הקמפיין סופר מגניב ופרשי וקיצי, ואני מת לראות את זה, יצא מצחיק. היא כוכבת, שתדעו. אני, בוא נגיד ככה, כשאני מסתכל עליה ועל אבא שלי, אני מבין מה אני עושה בתחום ומאיפה זה בא. מה הולך הכי טוב עם שוקו? חביתורטי, מאכל אחר, מה את ממליצה? חביתורטי זה מצוין עם שוקו. זה מצוין לארוחת בוקר עם שוקו, מושלם, וגם לארוחת ערב. תני לנו רגע להחמיא לך ולהגיד שאם מישהו רואה פפרצי שלך ושל בן ברחוב, אז הוא יכול להגיד בן והבחורה החדשה. זה קמפיין ראשון אחרי כל הסערה, סביב האקסיט. איך זה מרגיש, איך שמים את זה מאחורה? עבר כבר מספיק זמן כדי באמת להיות אחרי זה, וזה ממש ממש כיף לדעת ש... את יודעת, בסופו של דבר, היה את החשש תמיד כצמד, שברגע שמשהו מתפרק, אז לא תהיה עבודה או לא יהיה התעניינות, גם בכל אחד כפרט. וכשצלצלו ורצו, לשלב אותם יחד עם המותג הזה ועם הקמפיין הזה, זה היה סופר מרגש. ושבכלל דיברו על אימא, בכלל, כיף לעבוד עם מישהו במשפחה שלך, ושיש לך פרטנר, פרטנרית כזאת חמודה ויפה וצעירה. היא בת 17, את יודעת. את גם השארת את כל הסיפור מאחורה, או שאת בקשר איתה, הורדת עוקב, לא הורדת עוקב? לא, אנחנו לא במקום הזה. זה זיכרונות, וזו תקופה ארוכה מדי, ותמיד תישאר לפינה חמה בלב. זה נשאר, זה שם, ומתקדמים הלאה. מה לעולם לא תפרסמו, לא משנה כמה כסף יהיה על הפרק? וואי, התקלת אותי עכשיו ככה לזרוק איזה משהו? לא, אני אענה לך ממש בקלות, לא על בשטח תחתונה, אני לא אפרסם, לא היא, או שמה. עכשיו, אני פרימיטיבית, וואי. אני יותר. מזהים אותך ברחוב? יודעים שאת אמא של בן? לא, וגם כשאני אומרת את השם עינב זיני, אז לא מקשרים, כי חושבים שהשם שלו זה בן זיני. לא בן זיני. סיפור חיי. בן זיני, זה השם. סיפור חיי, בן זיני זה... אז לא מקשרים. זה יחד. לא בן זיני. אוקיי, אז עשינו לכם אתגר קצר. אתגר היולו. מה בחיים לא תעשו? ומה יולו? חיים רק פעם אחת. לעשות ולוג משותף יחד. בחיים לא או יולו? יחד? יולו. לא. יולו. יו אצלי, סבבה, לא אצלך. לעשות שיר בוולוג של החבר הנוכחי של האקסי. להזמין לעצמך פפרצי. לא, אין צורך. להתחיל עם חברה טובה של האקסי. לא, בחיים לא. יבגוד. בחיים לא. אם יש כלל שמנחה אותי, ומה שאני הכי שונא בעולם, זה שקרנים ובוגדים. לעבור לארצות הברית. יולו. אולי, לא, לא בטוח. יולו. אני לא, לא בטוח. לשתות שוקו לארוחת בוקר? כל בוקר. אחרי היום, יולו. להתחתן אחרי פחות משנה של זוגיות. אם זה זה, אז כן. אני את יורם, איך שהכרתי, אמרתי איך לא הכרתי אותך לפני זה, היינו צריכים להתחתן כבר מזמן. לחבר הנוכחי? חתונה? לא, שואלים אותי על חתונות היום, די, נראה כבר 19, עוד לא. תחזור לאקסיט אחרי שהכל התפוצץ ברשת. לא אומרים בחיים לא, אבל גם לא יולו. זה לא כזה החלטה פשוטה, את יודעת. זה מורכב.